היי אורלי, אני אלמד אותך להשתמש בתיק עבודות, אז כמו שאת יכולה לראות זה התיק עבודות ואפשר לעמוד על תמונות ומשנות הצבע באפקט, ואם לוחצים על התמונה או על קראוד אז מובלים לאזור עם עוד תמונה מוגדלת וטקסט פה בצד ימין וטקסט מצד שמאל מתחת לתמונה. בואי נתעסק עם זה. אז אני הולך לפן הניהול ומפה אני עובר ל... שנייה אחת, אופס. אני עובר לעמודים, נתחיל עם זה קודם. מפה אני יוצא, עובר לתיק עבודות, יש עמוד שנקרא תיק עבודות, וזה עמוד שהוא פשוט ריק, ובצד שמאל יש לך, שימי לב, פורטפוליו מדיום או פורטפוליו לארג', שאת יכולה לבחור שזה יכול להיות לארג'. אני לוחץ שנייה לעדכן, תראי מה קורה כשלוחצים על, בוחרים את לארג'. הוא מסדר את הכל בצורה שונה. הנה רעננתי. הוא מסדר את הכל בצורה שונה. הלינק הזה של הזה, אני כבר אתקן את זה, אבל את יכולה לראות שזה גדול יותר, אבל לטעמי המדיום יותר יפה. נחזיר את זה למדיום. מדיום. אוקיי. איך מוסיפים חדש, את אומרת? בואו נתעסק עם זה רגע. הנה רעננתי. אני הולך פה בצד ימין לפוסטים, ואתם יכולים לראות שעצרתי פה כל מיני אחד ריק, עוד עבודה, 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 עבודה. ניכנס נגיד לאחד ריק. נכנסנו, ויש לך פה את הכותרת שלו, אחד ריק, שמופיע, אופס, הנה הוא פה, פה, מופיע פה, וגם גם פה. יש לך פה את הטקסט שלו, נוסיף עוד קצת, נשנה את זה. טקסט, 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 מה שאת רוצה. שמופיע בעצם פה, הטקסט הזה יופיע פה. התוכן בעצם מופיע שם. ואם גוללים טיפה למטה, יש לך פה את האימג' שלו. התמונה הזאתי, התמונה הזאתי, מגיעה מפה. את כבר יודעת עכשיו שאפשר לעלות תמונות דרך תיקיית המדיה, אני לא אראה לך. מעלים תמונה ואז יש גם שם לינק, אחרי שמעלים את התמונה מקבלים את הלינק שלה, את יכולה להדביק אותו פה. ואם גוללים טיפה למטה, אז יש לך פה, כתוב פורטפוליו סטינגס, ויש לך פה טקסט, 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 וגם פה טקסט, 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 שאני שמתי, וזה הטקסטים הללו. טקסט, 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 טקסט. וזה הכל. זה כל מה שצריך לדעת, מאוד פשוט. אז בעצם תוכלי תמיד ליצור פוסט חדש, לשים כותרת, לשים טקסט, לשים את התמונה פה, לשים טקסט, טקסט, טקסט וטקסט, טקסט, טקסט, למרות שהתחתון מיותר, תכלס. רק העליון מספיק. פשוט תכתבי מה שאת רוצה. מוזמנת לשמש גם התחתון, וכמובן לשייך את זה לפורטפוליו. לשייך את זה לקטגוריות פורטפוליו, ללחוץ על לפרסם וגמרנו. אז טוב, אז זה הכל.